החנות כזאת, אין לו פתאום תיאבון להזכיר אותה לעוד מישהו. הכי באסה. אנחנו מסרטים פה ואתה, במקום להסביר לציבור מה זה, מה אנחנו מסרטים פה עכשיו? מה זה עכשיו? מה אנחנו מסרטים פה עכשיו, לקיליקאו? מה זה עכשיו? מה אני מסריט פה? זה נר לחיים. זה נר, לא, לא נר לחיים, זה נקרא נר ביתי. זה נקרא נר ביתי. יפה. שאפשר להשתמש בו כל אחד שהוא צריך לעילוי נשמת, אם זה אבא, אמא, או איזה קרוב מסוים, משהו נחמד, דולק, יפה בבית. אפשר לתלות אותו על מדף. ואיך זה דלק? אתם מזכירים את אתה... עם השם, גם רושמים את השם. וכמובן, כמו שאתם רואים, אפשר לרשום עכשיו, את השם, למשמעת. זה גם דולק ומהבב כמו נר רגיל. בוא נשים את זה בשקע נראה, כדכאו. הנה, אין שקע יותר קרוב. אנחנו נשים את זה בשקע על ציבור, שיוכלו לראות. וכפי שאתם כן? רואים, זה דולק. דולק ומהבהב בצורה של כן. אש אמיתית. ובזה אתם מנציחים את הנפטר או הנפטרת, כמובן הכיתוב והכל. זה מקסים, נר זיכרון עולם. מקסים, קיליקאו, מקסים אליהו.